עכשיו אנחנו אומרים שלום במסגרת הפינה גרין וויאז' למאורי הירש, צהריים טובים. שלום, צהריים חמים. ואת מביאה לנו מדי פינה מקומות מיוחדים לטיול, ועכשיו לכבוד הקיץ והחופש שהרבה אנשים מנצלים את הזמן לטייל ברחבי ישראל וגם בעולם, אז את רוצה להמליץ לנו על כמה דרכים לתכנן את הטיול בצורה חכמה. נכון. תעשי את זה בבקשה. אני אעשה זאת, אז ככה, אנחנו כולנו מתחלקים בערך לשתי קבוצות. נכון. קבוצה הראשונה אוהבת לבוא להיות ספונטנית ולטוס ולהזמין את זה יום, את הטיסה יום לפני ולבוא לשם וללמוד מהמקומיים לאן ללכת. נכון. אבל חלקנו אוהבים להיות ממש מסודרים ולתכנן את הזמנים עד הסוף. לאיזה קבוצה את משתייכת? אני חושבת של הקבוצה האחרונה, ועליה אנחנו גם נדבר היום, איזה קטע. אז מה שקורה זה הדבר הבא. מעבר לתופעה הזו, שמתי לב אפילו שספרי הטיולים שיוצאים ממש עכשיו לקיץ ולאביב ולקיץ הקרוב, ממש בונים בשבילך את כל המסלולים שבהם את יכולה להיות. אין יותר מין פזורה של אתרים שאת יכולה להגיע אליהם, פשוט מסלול מסודר. אז מיני אתרים ומיני אפליקציות החליטו לעשות בדיוק את אותו דבר, ולתת לך לבנות את הטיול שלך, לאסוף את ההמלצות מהחברים שלך, מהספרים, ופשוט לזרוק את הכל למקום אחד, שגם ילך איתך לכל מקום. מעולה. כן, אז האפליקציה, התוכנה הראשונה, נתחיל עם המאסטר, גוגל, כמובן, שיצרו דבר נהדר שנקרא Maps Engine. זו בעצם מפת העולם שפרוסה לפנייך. את יכולה לקחת את ההמלצות שבת שבע נתנה לך לטיול, את ההמלצות שאני נתתי לך לטיול, את ההמלצות של Lonely Planet שקראת בספר, ופשוט להתחיל לזרוק את כל הנעצים על המפה של המדינה שאלה הטסה. אוקיי. והיא תתחיל לחשב לך את הזמנים ממקום למקום, ולתת לך את אתרי האינטרנט של האתרים שבהם את רוצה לבקר, ופשוט לסדר לך את הכל בצורה נורא יפה מול העיניים. מה היתרונות פה? מה היתרונות פה? את לא צריכה לקחת איתך ספר במזוודה. לא שאני אומרת לאנשים או להוצאות הספרים, תפסיקו לקנות וכולי, ממש ממש לא, זה מאוד חשוב. אבל אנחנו חוסכים כאן במשקל במזוודה, שזה נורא חשוב, בכאבי ראש, וגם תוכלי לפתוח את זה בכל מקום, מכל מחשב. הקסם, הדבר היותר יפה בכל התהליך הזה, הוא שבעצם המשפחה שלך יכולה להיות מעורבת בזה, לשלוח להם את הלינק, לתת להם להתערב גם ולהוסיף לך מקומות שאת יכולה לטוס אליהם. לא. אז זה לשיקולך. אבל זה מבחינת גוגל, באמת מומלץ מאוד. אתר האינטרנט הוא mapsengine.google.com. יאללה, כנסו. למי שרוצה לעשות את כל העניין באייפון. עובד אגב גם מהטלפון. האמת היא שאני לא בטוחה, מאחר ומדובר במפה מאוד מאוד גדולה, כרגע זה על מחשב, לא ראיתי את זה באייפון, אבל זה בדיוק המשפט הבא שלי. באייפון תוכלי למצוא באפסטור או בכל סמארטפון אחר כל מיני אפליקציות דומות. אפליקציה אחת היא למשל Roots, R-O-U-T-E-S. נגיד את זה שוב, כי גמגמתי, R-O-U-T-E-S. יעני מסלולים. בדיוק, מסלולים. היא בעצם עושה פחות או יותר את אותה פונקציה בדיוק, מאפשרת לך לארגן את הכל ולפתוח את זה מכל מקום עם חיבור אינטרנט, וככה את יכולה לעשות את זה. דרך אחרת לשמור לך את כל האינפורמציה, כל מיני אתרי אופליין, information offline על כל מיני יעדים בעולם. אחת מהאפליקציות האלה נקראת Country Day by Day. במקום המילה country, פשוט תחליפי את זה במדינה של הטסה, ספיין או פרנס, ואת פשוט תוכלי להוריד... ישראל, די, די, די. האמת שאת זה לא ראיתי, וזה ממש חבל, הגיע הזמן שמישהו יעשה את זה. אז באמת אפשר להיעזר בזה גם ככה. ודבר אחד אחרון, את טריפ אדוויזר, מסתבר שלא כולם מכירים. מדובר באתר שבעצם מרכז את כל המלצות הגולשים והתיירים מסביב לעולם, על כל מיני אתרים, גם בישראל אגב, שמדורגים מאוד מאוד גבוה, מאוד נמוך, משמע האתר הזה יכול להפיל עסק לקרשים, וגם להרים אותו לשחקים, באותה מידה. יפה. כן, ותוכלי לזהות את האתרים המומלצים האלה, בכל מקום שתהיה, על סמך מדבקה, שמודבקת בכניסה לכל בית עסק הזה. גם את יכולה להיכנס ולדרג ולהגיד, וואי, איזה מעצבן היה השירות שקיבלתי, וואו, איזה מלון מדהים זה היה, תלכו. אוקיי. וככה את יכולה בעצם לוודא את הכל, גם באייפון, גם בסמארטפון, גם בכל דבר שלא יהיה, וגם באינטרנט, כמובן. אז אני עכשיו אני יכולה לתכנן לי את החופשה שלי לקיץ. נכון מאוד. כן. מאורי הירש, איזה כיף שבאת. איזה כיף שבאתי, נכון? את לכבוד הטיול שאת מתכננת לחודש הבא, כבר נכנסתי כל האתרים האלה? נכנסתי, עוד לא התחלתי לתכנן כי אני צריכה לסיים את הבחינות שלי. הנה, אני מתלוננת שוב, אז אני אסיים ואני אתפנה גם לזה. אז קדימה, תסיימי את הבחינות ותתחילי לתכנן. יאללה, ביי. ביי.